למעשה היום יש לנו מצב שהדלת מסתובבת, אסיר משתחרר תוך תקופה קצרה חוזר לכלא. כתוצאה מכך אנחנו רואים פה בתי כלא הולכים וגדלים, מתרחבים, והפשע הולך ומתרבה. אלה שנמצאים כאן אצלנו במדרשות, השיקום התורני שעוזר שלא חוזרים לכלא, זו הצלחה של 90% ומעלה. אני יושב כבר כמה שנים וזה לא מאסר ראשון, ובכל דרך הייתי באגפים של נקיים מסמים ובכל מיני אגפים וכמעט בכל הבתי סוהר בארץ. שום שיקום לא עזר. מי שהתחיל המדרשה הזאת, הפסקתי להשתמש בסמים. שתי דרכים לבחור בבית סוהר, יש את הדרך של הפשע ואת הדרך הנכונה. הרב אורי עוזר לנו כל יום לבחור בדרך הנכונה. 8 חודשים האלה, שורים יומיומיים עם הרב אורי, מה זה נותן לך? נותן להרגיש מחוץ לבית סוהר, נותן תקווה, עושה טוב, נותן כוח גם. כשנכנסים לבית הסוהר אפשר להיפגש בעולמות, עולמות שלמים של אנשים. וכל אחד ועולמו הוא. עורכי דין מן השורה הראשונה, אנשי עסקים מן השורה הראשונה, אנשי משפחה למופת, הורים למופת, בשבריר שנייה אחת, בחוסר תשומת לב של שניות אחדות של חוסר התבוננות אל החיים, נמצאים כאן מאחורי סורג ובריח, ואנחנו שואלים אותם ושואלים גם את עצמנו, איזה סוג של מחיר הם צריכים לשלם? אנחנו צריכים נקמה, חינוך או ענישה? צריך לזכור שמדינה ששוכחת את האנשים שהם בשוליה, שוכחת למעשה את עצמה. הוא ממציא אותך בכלל מהבית סוהר. אתה היום בבית סוהר והנפש שלך לא בבית סוהר. אני מאמין שאם הייתי לומד את זה מהרב אורי בחוץ, אז לא הייתי מגיע לכלא. הייתי גנב, הייתי סוחר סמים, מה תגיד? שדדתם, לא ידעתם איך להגיע לכאן, לקחתם סמים, לא ראיתם את העולם כמו שצריך, לא היה אבא ואמא שישים אתכם על הברכיים וילמדו אתכם ככה צריך, ככה צריך, ככה צריך. האנשים האלה משרשים לתוכם כל כך הרבה ידע, כל כך הרבה אינפורמציות של הלכות ומידות, ובדרך הישר. ואז הם מסתכלים על העולם בזווית שונה לחלוטין. וזה מה שהמדרשה עושה בצורה הכי טובה במקום הזה. ראיתי אותם כשהם הגיעו, ואיזה בקשות היו להם, ואיזה סגנון דיבור היה להם, גם בתהליך עצמו, וגם עכשיו בכלל אפשר לראות את השינוי, אתה רואה איך הם עוברים לאט לאט, איזה התמתנות יש בהם. אני מגיל 4 לקחו עם מאומנת, פנימיות, מוסדות. לא ראיתי כלום בחיים. אני בחיים שלי לא למדתי בכיתה א' אפילו. לא הייתי יודע לקרוא. למדתי בבית סוהר, בתדמון. א' ב' לא הייתי יודע. למדת עכשיו אני קורא את התפילה וזה, מה זה עושה לי טוב. באמת רואה פחות ופחות אלימות בקרב אותם בחורים שיושבים במהלך כל היום ולומדים במדרשיות. בעיקרון, זה נותן להם גם סדר יום. יש פה אנשים שהיו רגילים רק בחוץ, שהם היו בחוץ, לישון, לקום, אם לעשות עבירות, ואין להם מסדר יום, אין להם לא עבודה, לא לימוד תורה, לא כלום. כשיש את המדרשייה והרב נמצא שם, ופתאום אתה בא כולך, מה זה בדיכאון, ריבונות של עולם? אתה בטוח שזהו, אין יותר שום דבר, הכל חושך גמור. והרב פתאום מתחיל לשיר, ואתה שר יחד איתו, וכולם מצטרפים, והרב קם, ומתחיל לרקוד, וכולם עובדים יחד איתו, ופתאום אתה מתמלא בחיים, ופתאום יש לך איזושהי תקווה, העיניים פתאום מסתכלות אחרת לרגע, יש איזשהו אור פתאום. כל החיים שלי, שהסתובבתי סביב הכלום, אז הבנתי שזה לא תרם כלום. אבל כשאני מסתובב סביב המעשה, אז באמת אני רואה שכל יום אני מתחדש מחדש, וכל יום אני לומד מחדש. הגדירו אותי גם פסיכולוגים, גם פסיכיאטרים, גם עובדים סוציאליים, הגדירו אותי
סיכון אובדני גבוה. אני מאמין שאם הייתי דתי ואם הייתי בדרך תורה, לא הייתי מגיע לבית סוהר. נגילה נשבעה פה. היום הזה מכניסים הכנסת ספר תורה כאן לבית סוהר רימונים. תזכו לחזור לחיק משפחותיכם. מתוקנים ושמחים, ותמצאו אותם שמחים. נוכחנו לדעת בוודאות שמי שבוחר לו את המסגרת הדתית, הסיכוי שלו להשתקם ולחזור למוטב עולים לאין ארוך על כל מסגרת שיקומית אחרת. כמובן שכמו כל בן אדם אני גם עשיתי טעויות בחיים, וצד אחד אני שמחה שהגעתי לפה במיוחד ליהדות, כי הבנתי את כל מה שעשיתי זה היה טעויות, וכל איך אומרים לידע אסיר, בזכות שבאתי לפה ליהדות הרווחתי פה הרבה, הבנתי מה זה הדרך הנכונה לחיים. גם הרבנית וגם המורה עושות עבודת קודש בכיתה הזאת, ועוזרות לנו לשמור על שקט, וגורמות לבנות לעסוק בדברים טובים במקום בדברים שליליים, ובזה זכינו. אז יישר כוח. יש כאלה שממש פשטו את הרגל ופשוט מיואשות, ואין להם כבר יותר על מי לסמוך, ואני נותנת להם מין כיוון וחשיבה חיובית ורוחנית בשביל לקדם אותם, לתת להם תקווה עם חשיבה נכונה. יש שיקום, כל אחד בא ומביאה פה את הבעיות שלה, את הרצונות שלה, וישנם באמת בעיות כמו נשים בהיריון או כל מיני דברים כאלה עם רקע התמכרות בסמים וזה. אז מה שמתרחש פה, המורות והרבנית מאוד עוזרות. אני יכולה להגיד מהמקום שלי שלי זה החזיר אמונה באנשים שלא הייתה לי תוך כדי שנים שימוש בסמים, שזה נעלם לי. אלה שספגו מאיתנו, אז יש להם את הקרן אור והן לא חוזרות, הן משתקמות. וזה כל המטרה שלנו. עברתי שינוי מן הקצה לקצה, כאילו. באמת הייתי ממש מופרעת. המדרשה מרגיעה אותי. יש לי למה לקום בבוקר. שוב פעם, אני אומרת לך, הפינה הזאת זה פינת אור יחידה בכל הבית סוהר הזה. אני לא יכולה, אני יכולה. אבל עם עזרה. עם עזרה. אני רוצה דרך קשה לי. אין לי דרך אחרת. אני עושה אני הולכת להשתמש. אני אומרת את האמת, הולכת להשתמש בעוד שנה, עוד שנתיים, לא רוצה את זה. בשעות האלה שאתם מגיעים דווקא לאותם המסכנים, לאותם אלה קשיי גורל, ולאותם אלה שבאמת, אני רואה אותם כשהם מגיעים לשם, זה עבודת קודש. ולכן אני רואה באמת בפעילות שלכם איזה הצלת נפשות של ממש, וזה לא נפש אחת, זה הרבה נפשות, זה בערך 10%. שאתם בעצם מעסיקים, שום גורם בשב"ס לא מעסיק כמות כזו בפעילויות שאתם עושים, כמו שבאמת העמותה שלכם יד לאסיר עושה.